ריבאונד, חוזר לקלארק. נסביר, 6 נקודות, כולן ברבע זמן. של אורלן, חילוף שלו במקום בורדיון, מחזיר את הרצליה נקודות בצד השני. היי, קלארק! סנית נחסם, קלארק, מעיף לסנית, וסנית כבר בטבעת. קודם כל איזה כוח מתפרץ. True legend. True legend. שלכם את זה לשציר, בינתיים זהו שחר דורון, הפרוספקטים היותר צעירים של הקבוצה הזאת בן 19. פריצקי, משאיר לו עכשיו כדור, קלארק עורף וחוטף ורץ כל הדרך אל הדן! אהלן! איזו נעיצה! רוצה למזהר עם פריצקי, אוהב ללכת שמאלה, נותן את המסירה הזאת לדורון, קצת תקוע שם מול סנית, ונחסם, קלארק מעיף לסנית, וסנית כבר בטבעת. שחר דורון בונה על הזריקה שלו מבחוץ, הוא מנסה לנער את המגן. תקש פעם שנייה, והכדור שלו שטוח מדי. שוב קלארק שולח ציפור, לציפור קוראים בורג, לא יכול לסיים שם, שני צהובים מתנפלים עליו, אחד מהם זה פולג. מיכאלי בא לחסום, הכדור מגיע לקלארק, סנית אומר תן לי בפינה. קלארק מעדיף מתחת לסל, איזה יופי סילבה. איזה יופי סילבה, ראינו מה זו טכניקה, הכל בנונשל כזה, כמו רמת גן, כמו הרצליה, כמו נס ציונה, כמו אילת. תיקון קל, גיל, למה שאמרתי בהתחלה, חולון האולם נבנה מאוד, אני מתכוון ל7 נקודות. הנה דרו קופרוט שנכנס, יש לו את מוסקוביץ' בצד ימין, משאיר לו כדור לא פשוט, מוסקוביץ' נחסם על ידי 3, אחד מהם זה קלארק. ריבאונד למיקס מהמצטיינים של הרצליה במחצית הראשונה. משחקי טרום עונה זה גם אופציה, תראה, טרפ עליו כל פעם שהוא מקבל את הכדור סילבה, גם שהוא פנים לסל. מיקס! זה... הקובר. כן, יחסית, כן. טוב, נעקוב בעניין אחרי סגת קרן אשור, בינתיים נעקוב אחרי ניסיון של הרצליה להגדיל את היתרון שלה עם סילבה. תגיד, מטרפ הוא עושה סל שכזה? קפה קצת סטטית. עכשיו מקולו, תקוע, הוא קצת בורח לו. אי אפשר ככה. יש דרך לדבר עם שופטים. שאתה משדר אותם, נכון? ג'ון מיקס is in the house, הוא עושה פה מה שהוא רוצה, כמעט בכל התקפה, והוא שם את הקבוצה שלו בפלוס 10. מי עושה נקודות בכחול ברבע הזה? בינתיים יש אחת כזאת של מקולום. אובר, כמעט מאבד, למה כמעט? מיקס חוטף. הכי חכמים ששיחקתי איתם, שמוליק ברנר מנגד סיפר לנו הגליל היפה של פעם, חוויית כדורסל שאני מאחל לכל כדורסלן. לקחתי מארז לא מעט את עררת האימון, הרבה הלך להעביר לאנשים תכנים בצורה אפקטיבית, והרבה כדורסל, ידען על, אומר ברנר על ארז. בוא נראה סל שדה אולי ראשון של רמת גן ברבע הזה. מושקוביץ בורח לו, וקלארק יתרגם את זה ל2 בצד השני. מה זה יתרגם? יתרגם ל7 שפות. סטיבנס, יעל מלמד עכשיו, קרופורד לא יכול לזרוק, אובר משתמש בחסימה של סטיבנס, ועוד חסימה בשביל לאבד, וקלארק יעשה נקודות בצד השני. קלארק! מקפיץ לעצמו את הכדור ונועץ בפעם השנייה כבר היום. 4 ריבאונדים בלבד, גם זה מוזר. 16 עיבודי כדור לרמת גן, זה הרבה. עכשיו נדבר על הקבוצה המובילה. גם זה בחוץ, אתה מבין? כל הדרדלות האלה להרצליה נכנסו בסל הזה, ולרמת גן ממש לא. גם אולי רוצה שלשה, אולי מדייק, ונפתח לו 15 הפרש.
וזה כבר מתחיל להיות בור עמוק. ועדיין בוא נסייג תחילת עונה וטורניר שכזה. סילבה. שחקן. עכשיו, מי שטועה למה שחקן, לאיש מסתכלים על השעון, לא של המשחק. אנחנו מסתכלים על השעון שיש לנו על היד. 11:36. משחקים כדורסל וגם באולם היובל. ומה זה משחקים כדורסל יפה מאוד. לא פעם ראשונה שהפיק אנד רול הזה מהאמצע חושף את ההגנה. מיקס, חזיר לקלארק, נימה לסילבה, פנוי לגמרי. טיפול לא טוב בפיק אנד רול של הפועל חיפה. זה יהיה ביתרון 5, 2 דקות ו50 שניות לסיום הרבע הראשון. קלארק, עובר שם בין שני שחקנים, משתמש בטבעת, וזה הולך טוב. ארבע דקות ברבע השני, יתרון 2 להרצליה. קלארק, לשלשה, מדויק. לאלתר פה משהו לבד, זה לא הולך לו. ריבאונד לוגשי. שולח את בורג. בורג נעצר שם, נקים. ידי קולמן, טיילור, לביי, וזה לא! מיקס מהר. זהו קלארק כמובן שמגיע וחוסם אותו מצוין. איזה בלגן פתאום נהיה פה על המגרש, רוזנבאום מציל את זה? לא. 24 שניות חדשות להרצליה. אולי קלארק יצטרך לעשות פה קצת סדר. זהרה למאמנים. חליפה יפה מאוד של קולמן. קלארק. מול ביי. מלהטט. הולך ימינה, מעביר ליד שמאל, אין לו נקודות. ריבאונד, חוזר לקלארק. יסביע את זה. קלארק הוא אתלט אדיר. אדיר ג'ימי קלארק. אז הוא לוקח אותו לטיול שנגמר בלאף קל. אחרי שאתה קולע 3 שלשות, אתה גם מרים את הכדור ישר יוצאים אליך. איתן בורג מהפינה, שלשה חשובה עבור הרצליה, נקודות נשאר. מיקס, אולי הוא האיש שצריך להחזיר פה את הרצליה לתמונה. זה חוזר לקלארק, על וורקמן, שלשה, קלארק, קולע. ג'ימי קלארק עם 12 נקודות, 2 מ-2 מחוץ לקשת. בורג, קלארק. כיף נמוך. שתי הקבוצות עם 15 עיבודי כדור. קלארק מוריד את זה קל. 2 נקודות של ג'וש האולי בפסק זמן עבור הרצליה. הוא רוצה שהרבע הזה יסתיים בצורה יותר חיובית. האם כל מה שהיה פה זה עבירות? יכול להיות שאנחנו טועים. יכול להיות. יכול להיות שאנחנו טועים. 10 עבירות פשוט. בערך אותו קצב מבחינת כמות העבירות, פשוט רובן היו פה עבירות תוקף וזה קצת חריג. 3 שניות בין השעונים. קלארק. לוקח את זה שמאלה, קלארק, איזה שחקן, ג'ימי קלארק. אני מחפש את משחק המעבר בהפועל ירושלים, אז אולי יש פיק אנד רול בצד ועוד איזה פיק אנד רול באמצע. בוא נראה אם קורנליוס עכשיו שמתכונן יוכל להרים את האינטנסיביות ואת משחק הריצה, איזה יופי. בינתיים איתן בורג מעלה את מהרצליה. סילבה מבקש שלון בעקבות הנתון כנראה שאתה ציינת עודד עם 3 העבירות. תודה רבה נועה, בינתיים קלארק מפיל פה את קורנליוס מהרגליים. הרפר קצר. דוברת ראשון לריבאונד, והנה מגיע יכולת החטיפה של קלארק, קדימה, זוסמן לא מצליח לעצור אותו, קלארק משתמש בגוף שלו כדי להתרחק מזוסמן, זו המשימה שלו כרגע. עכשיו תוקף שמאלה, שליחת יד של סילבה, יש שם חטיפת כדור, והרצליה עם 3 מול 3, קלארק לוקח את זה לבד, קלארק לוקח את זה לסל, קלארק מחזיר את היתרון להרצליה. יפה, על יד שמאל, יונתן אלון נתן למשחק. בוא נראה, 79-77, כדור אצל ג'ארד הרפר, תוקף את לוקאשי, מאבד את הכדור. ג'ימי קלארק יוצא קדימה, ג'ימי קלארק מנסה את הדנק ומחטיא, מיקס על הריבאונד, מוציא את זה להולי שדורך בחוץ. איזה פריירי. ג'ימי קלארק יכול היה לסגור את קודם כל איזה כוח מתפרץ. בורג. קלארק עם הזריקה הראשונה שלו שנכנסת.
עכשיו בבור, פנימה לסילבה, כדור יפה. סילבה שוב, המגע קצת מפריע לו. בור, ניסיון ראשון לשלוש, והרצליה עם 3 מ-3 מחוץ לקו בחסד. אסיסט רביעי כבר במשחק. ושוב היתרון מחליף ידיים הפעם לרמת גן, ופרנסיס בצד השני מנצל את בור, פנימה לסילבה, מקולום מגיע קצת מאוחר, ויוצא החוצה לקלארק מהפינה, ולא נכנס. איזה מיעוט. מקולום טס קדימה, פרנסיס עד לא פחות מהר, עכשיו קלארק הוא אתלט אדיר! קודם כל הניטור, ועוד לפני זה המהירות, איך הוא רץ פה בצד, לא, זה החטיפה, תסתכל פה בצד שמאל של המסך, נותן לבורג עוד אופציה. תדעי? כן? לא? אז כן. לא עושים מהלכים יפים עם צעדים. רבע שלישי מתחיל עם ג'ימי קלארק, יחד איתו לוגשי, בורג, מיקס וסילבה, אותה חמישייה שפתחה את המשחק, ועכשיו הכדור הולך פנימה לסילבה, וזה כדור טוב, וזה מסתיים בשתי נקודות, וגם בעבירה על סילבה. כמה נקודות, שפת הגוף שלו תהיה קצת יותר טובה, פיק אנד רול ספרדי מהאמצע, זה אומר שהוא בורדיון מאחר בשנייה, וזאת עוד 3. 4 שלשות של רמת גן, מפתיחת הרבע השלישי, ופתאום זה פלוס 8. קלארק עובר יפה מתחת לסל, מסיים ביד שמאל. עוזר המאמן אלישי קדיר, אחד שעשה כמה שנים טובות גם בגליל עליון. נסעת כדור טובה לקריס סילבה, נקודות ראשונות. עוזר נעדף שם דרך מיקס לבורדיון. קלארק מרים ראש, יוצא מצוין את דשון פרנסיס לנקודות ראשונות בליגה הלטבית. לא נצליח להשים 3 במהלך, אבל עדיין הרצליה עם 6-2. קלארק מכניס יד וכמעט מצליח לחטוף. הוא ומרקוס קאר דומים לא רק עם הרעמת שיער שלהם, גם בסגנון המשחק. מרקוס קאר היה בהרצליה לפני שנה. איל, לוקח שלושה. ההתמצאות שלו, איפה הכדור ייפול. קלארק חותך את כולם, הולך חזק לסל, הוא מסיים ביד שמאל מעל פרימן. קאר מעביר מאחורי הגב, עובר את פרדי בורדיון, נחסם שם על ידי ג'ימי קלארק שמקבל את זה ממיקס ומוסר לעצמו. הוא חשב על אליופ דרך הלוח לג'וש ברבע הכי טוב שלו בקריירה. לוקאס גולדנברג הוא יותר שחקן שראינו אותו בעפולה, אתה יודע, פוסט-אפים ומשתמש בכוח שלו לחדור לתוך הסל, פחות קליעה. מיקס רוצה להחזיר שלושה ומרחיח שאפשר לעשות את זה גם כשעברה את גליל עליון. יוזמה מבורכת, מאחל לקבוצה הזאת בהצלחה בליגה השנייה. טיים קלארק פותח את הרבע הזה עם אליופ לג'וש אאולי שתפס את הכדור הזה ואת הריפלי הזה. עוד פעם את הריפלי. גם את הזווית הקודמת אנחנו צריכים שוב לראות את כל התרגיל המדורג של ג'וש אאולי. אני חושב שעכשיו בכלל בלי פרימן המצב שלה בהתקפה מסודרת הוא פחות טוב. הרצליה עובדת נכון בהגנה, היא לוחצת. גולדנברג מוציא את זה לשחר אמיר ל3 בחוץ. סילבה עם עוד כדור חוזר לג'ימי קלארק. עושה את ההטיה, חודר על הסייג, מחליף ידיים, מסיים בשמאל. איזה סל של ג'ימי קלארק. מבחינת יחסי הכוחות בהתחלה, כי הייתה את העדיפה. בוא לא נשכח גם שלפני זה בטוח. היה משחק בין הקבוצות. 30 הפרש כמעט. יפה. כדור אחרון של הרצליה במחצית הראשונה. רוצה לשמור על היתרון הדו ספרתי שלה, ג'ימי קלארק. זריקה קשה מאוד על יור קררה, אבל זה נכנס לקלארק, איזה סל. קררה עשה הכל נכון. נותן את זה לקררה. חיפוי טוב בהגנה של הרצליה, הכדור גם בורח לקררה. בורדיון, איזה מסירה לקלארק שמוצא את פרנסיס עם האנד וואן. לא מסירה מושלמת של בורדיון, אבל חכמה לג'ימי קלארק שהשיג אותו. המון לחץ סידו, גוני מקרין המון לחץ, ואתה יודע, בדקות כאלה דווקא צריך... שחר אמיר ושקור ג'וסטון חוזרים לשחק בגליל עליון. ג'וסטון אגב 0 נקודות ב10 דקות בחצי הראשון. קאר נופל. אמרתי לך שגולדנברג אתה לא יכול להשאיר אותו בחוץ במה שהוא נותן היום לגליל. הדקות שהוא היה בחוץ, אתה יודע, עלו לגליל כמעט בכל הרבע השני. אמיר מסתבך ומאבד. קלארק לפרנסיס עם הבאונס פס ל2 של ג'וש אאולי. איזה התקפה מתפרצת יפה. הרצליה שוב מובילה 4 עבירות של ג'ימי קלארק על מרקוס קאר במהלך אחד. קאר הופך לשחקן השלישי בדו ספרתי. אאולי בינתיים עם צעד וחצי נוסף, זה סלים קלים מדי של הרצליה. טוב,
איבוד כדור שישי. ג'וסטון אחרי לחטיפה הזאת, כהן שולח קדימה מהר את שחר אמיר. בשתיים, שזה היה... כן, היה משחק שישי צהריים. שקור ג'וסטון נותן את זה לכהן עם הסבסוב, אבל מאבד בניסיון ההכנסה לבורג שחוטף, מתפרצת בין דוד וג'ימי קלארק. סלבי עבירה של קלארק, שוב בעצמו. היינו בשישי ואיתן בורג עם כמה פעולות נהדרות. וגם עומר בן דוד. נכון. לוגשי לא חזר לשחק. אבל... את היתרון, מרחק של שני פוזיישנים עכשיו, קר. עם היורוסטפ רואה את התנועה של ג'וסטון, אבל מוסר נמוך ומאבד. קלארק בנפילה משאיר את זה לפרנסיס, עם הדם! ושון פרנסיס נועץ את הכדור הזה בחישוב. האיש שהחזיר את מצידו של אורלנד, חילוף שלו במקום בורדיון, מחזיר את הרצליה לעניינים. יש שם קצת ברשת, בריבאונד של גליל. קר. קר מסתבך יותר מדי, היה צריך לזרוק. קלארק חוטף לו מתפרצת של 3-2 בורג, רואה את פרנסיס, אבל לוקח את זה לבד בשמאל. איזה סל קשה של... שאלה, בוא נראה אם עושים את זה, זה בדיוק, הנה, הולך חסימה. חוסם לא, חסימה לשחר אמיר. אבל משאירים אותו לבד, ואמיר מרים שלשה ממרחק גבוה, גדול, מקבל עוד הזדמנות, נחסם שם על קלארק, כן שריקה לעבירה, עוד הזדמנות של המדיל, גם זה בחוץ, אולי עם הריבאונד.